שלום וברכה. היום נלמד הלכה שאנחנו לא רגילים לדבר בנושא הזה, הלכה מהלכות לשון הרע. ולמה אני לא רגיל לדבר? רבותינו אמרו, קושו והתקוששו, קשה את עצמך ואחר כך קשה את אחרים. קודם כל שאני אתקן את עצמי ויהיה ראוי בדבר הזה, אז לאחר מכן נוכל ללמוד בנושא, השם יזכנו. אבל היום זה יום בחירות, וביום בחירות הנושא של לשון הרע תופס מקום מאוד גדול. כי כל אחד מביע דעות, מרגיש שאותרו הרצועות, יכול לדבר על זה, על זה. אז נגיד איזה הלכה מחודשת בהלכות לשון הרע. פעמים אדם, מישהו פגע בו קשות, פגע בו בעבודה, בבית הכנסת, בא הביתה, מסכן הבן אדם הזה, הולך להתפוצץ מרוב הצער שיש לו. הוא רוצה לספר לאשתו. צד אחד הוא מתלבט, הוא ואשתו. איך תדבר עליו? לשון הרע. הלכה למעשה. בין איש לאישה, כשאתה רוצה להתפרק, לא סתם לספר. לבוא, תראית מה הוא עשה, מה זה עשה, מה זה אכפת לך? משהו שקשור אליך, צייר אותך, פגע בך, אתה חייב לשחרר את זה. זה נקרא לתועלת. התועלת לשחרר את המועקה הזו והכאב הגדול שיש לך בתוכך. דבר כזה, הלכה למעשה, אינו בגדר איסור אמירת לשון הרע. אני יודע שרבים בשבילהם זה חידוש, אבל אין בית מדרש לא חידוש. אולי בעזרת השם, השם מזכנו, נעשה סדרה מלכות לשון הרע. בעזרת השם. זו ההלכה. שיש תועלת אמיתית, בדבר הזה מותר. שיהיה לכם הצלחה וברכה ויום טוב, תודה וכל טוב.